טוב חברים, חפרתם לי בתגובות על רמוס, תקבלו רמוס. חמשת הרגעים הכי גדולים של סרחיו רמוס. מקום החמישי, אוללה אוללה, שנת 2020, אבקת הגולים לבלם, הכי הרבה. 13 גולים הסרחיו שלנו עשה. זה בלם או זה חלוץ? מקום הרביעי, רגע שנוי במחלוקת, גמר הליגת האלופות ב-2018. הכי דומיננטי היה רגע שהוא פירק את מוחמד סלאח. טף יצא מהמקום והמצרי הלך הביתה. המקום השלישי היא החבורה של בומבונירו פוטונידו, פגיעה של ספרד במונדיאל 2010, מונדיאל שאני פייר התרגשתי יותר ממבחרת הולנד, כי הוא היה בורג משמעותי בשחייה ההיסטורית. במקום השני, שלושת הזכיות הרצופות, 16, 17, 18, הוא היה קפיטנו, כבוד. במקום הראשון, אוללה, אוללה, אנחנו נשארים עם הגביע. דקה 93 באצטדיון האור בליסבון. אנחנו עם הגב לקיר, אתלטיקו עוד שנייה לוקחים את הצ'אמפיונס. בוקה מרים למרכז הרחבה, וסרחיו רמוס שלנו, כמו מלאך, מתרומם, ותוקע כדור בתוך השער. למה? אתלטיקו כבר התפרקו.